קיימנו כמה חדר אוכל כמובן, ולקראת סוף שנות ה... סוף שנות ה-80, אחד מסדרי הפסח הגענו ל-700 איש, ולא היה מקום לזוז. ואז החליטו, וצפו שקיבוץ יגדל, אז החליטו שאת האגף הזה, את הצד הזה, הוא גם, אני חושב, ויטוריו, הוא בנוי ככה שיהיה קל מאוד לפתוח אותו. כן, כן, זה היה מחשבה. הייתה מחשבה שאפשר יהיה להרחיב אותו, זאת אומרת, מחשבה... ולמה לא הרחיבו? ממש ברגע האחרון התהפך הגלגל מבחינה כלכלית, ב-86 היה מהפך, היה הפיחות הגדול, ואז נחל עוז מצא את עצמה מפלוס גדול למינוס גדול. אתה תכננת כבר תוספת? היו לך... זה היה במחשבה. היו שקיצות, היו מחשבות. הייתה מחשבה שהקיר הזה... כן, זה מהתחלה עשינו. אבל מה שכן, אני זוכר שבהרחבה חיפשתי איזשהו פתרון כבר שלא יהיה המשך של המלבן הזה, אלא שזה שבירה מסוימת. אבל בסוף זה התבטל. הרבה תוכניות, בעקבות הפיחות הגדול והשינוי של המצב הכלכלי, הרבה תוכניות ירדו לטמיון או שנכנסו למגירה ולא קיימנו אותן. אוקיי.